טוב, אז היום השלישי לבידוד, ואנחנו פה בווילת המתבודדים 2020. שלום! זיו ועוד 9 חברים מצאו דרך נעימה להתמודד עם הבידוד. קמנו עכשיו, שותים קפה. בוקר טוב, זה עמדת היום הולדת. איזה עצוב. עצוב, עצוב, יום הולדת בבידוד. אבל יש לנו פה... יש לנו פה סנוקר. יש לנו פה בריכה. בריכה. הם מבלים יחד בווילה בגליל. חבורת צעירים ששבו מדרום אמריקה ונדרשו להיכנס לבידוד ביתי. מאלתרים פה משהו. נשמור על הבריאות. מתברר שהם לא לבד. שיטוט קצר ברשת מעלה לא מעט חדרי אירוח או דירות שמוצאים להשכרה. אח שלי פשוט חוזר ביום שני מאוד עם חברים, והם צריכים מקום לשעות בו בתקופה של הבידוד, ורציתי לדעת מחירים ולכמה אנשים זה מתאים. זה אחד ביחידה. אם הם צריכים לתקופה של שבועיים, מה המחירים? זה 2,800 ליחד. אני אין לי שום בעיה, רק שיעבדו לפי ההנחיות. מבחינתי, מוזמנים, כל מה שניתן פרנסה לעסקים שלנו, אני בעד. ההורים שלי התקשרו ואמרו לי שהם ממש לחוצים. בחרתי להעביר את זה ונקודה, כי אני יודעת שיש פה נס מטורף, אני מרגישה עדיין בידו. כאילו חזרתי לארץ, אבל לא באמת חזרתי. לא בכל מקום אנחנו יכולים לשכן אותם, יש מקומות שהם נמצאים ליד שכנים, ואז מתוך התחשבות ורגישות לשכנים, אז אנחנו משאירים אותם ריקים וסופגים נזקים כבדים מאוד. ביישובים רבים בצפון לקחו את הבידוד צעד אחד קדימה, סגרו את שערי הכניסה ליישוב, זאת כדי שמי שלא אמור להיות בתוך הקיבוץ או המושב, יישאר בחוץ. ולכן יש גם לא מעט יישובים שנרתעים מהרעיון שזרים ייכנסו לתחומם. שם פרסמו הודעות בסגנון הזה. על פי המלצות משרד הבריאות, יש להימנע מאירוח אנשים שאינם בני הבית, ובוודאי שלא לעשות השכרת משנה, סאבלט. מפעילי הצימרים, אנו ממליצים שלא לקבל אורחים. וכך נשמעים בעלי צימרים שמנסים להתפרנס, אבל למרות זאת, חוששים. אני מפחד שזה עושה לי נזק בעתיד. אני כרגע במצב כלכלי מאוד גרוע בגלל המצב, וזה מה האפשרויות שיש לי לעשות. אני מפחד שזה לא יבוא לי בהפוכה אחר כך. אתה תהיה מוכן להזמין את האנשים ולהגיד שאלן אותם? לא, אני אהיה פייר. גם אם יגיעו אני לא אסכים לעשות את זה. זה יפגע לי בפרנסה. כמובן שאנחנו לא מכניסים אורחים אחרים לצימרים ששהו במבודדים, רק לאחר שבידינו שאותם אורחים באמת אינם חולי קורונה, הסתיימה תקופת הבידוד והם סיימו אותה בהצלחה. בשל הקורונה, עסקי התיירות בצפון קיבלו מכה קשה, שלא לומר מכת מוות. דווקא כעת, כשפסח בפתח, הכל זורם, פורח והחרמון מושלג, אתרי הנופש ריקים. בוקר טוב. מי יודע, אולי המגפה שמכה בכלכלה תהווה גלגל הצלה קטן לאנשים אחדים.